מכבי תל אביב חיה את עונת היורוליג הנוכחית כמו פיל קונורס. הבחור הזה שקם כל יום מחדש באותה השעה עם אותו שיר שמתנגן ברדיו ועם אותם אירועים שקרו אתמול. מי שלא מכיר, שיתבייש. בכל מקרה, עודד קטש והחבורה מתעקשים פעם אחר פעם לחזור על אותו התסריט. ארבע פעמים העונה הם הובילו בהפרש דו-ספרתי ולבסוף הפסידו. למונקו, לפנרבחצ'ה וגם השבוע פעמיים נגד שתי היווניות. בניגוד לפיל, שמודע לכך שהוא חווה שוב ושוב את אותו היום, מכבי מתנהלת ומשחקת כאילו אין לה מושג. מי שכן מודע לכך אלה האוהדים, הצופים הניטרלים, ואני די בטוח שגם היריבות. ובדיוק, ובדיוק כמו אותו חזאי כעוס, הצובים יהיו חייבים לשנות משהו באישיות שלהם, כדי לנסות להפוך את עונת היורוליג הזאת לטובה. ובקיצור, לנסות לא לקום אתמול בבוקר. פתיח ומתחילים. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של יורוסטפוד. אהלן חברים, אהלן שר שוהם. שלום, שלום. שלום לאורך היקר שלנו והחבר היקר שלנו, עמרי מנאים, כתב מכבי תל אביב, כתב הבכיר של הערוץ, כתב הכדוסל הבכיר של הערוץ. אל תצטנע. לא צריך להגזים, אבל שלום. העמרי הבכיר של הערוץ. הבכיר. גם זה לא בטוח. זה את עמרי אפק, לא? נכון, נכון, חלום. טוב שאתה איתנו, אנחנו שמחים שאתה איתנו. תמיד, תמיד. עמית איזנט ניר, ועומר שראבי, כמו ששמעתם, אני מחליף אותו פעם נוספת בו. פעם אחרונה, אני מקווה העונה, כי הוא יחזור אלינו בקרוב. אז שוב, אני נכנס לנעליים הגדולות שלו, ואני מקווה לצלוח את המשימה. לפני שנתחיל בפרק, לפני שנתחיל, בנצלול על הדברים של הכדורסל. שוב רוצה להזכיר, אנחנו 408 ימים מהשבעה באוקטובר של השנה הקודמת. 408 ימים בהם יש לנו חטופים בשבי בעזה. Ee, בסופה ראינו סרטון של אות חיים מסשה טורפנוב, וזה מזכיר לנו שעדיין יש שם אנשים חיים שאנחנו חייבים להחזיר הביתה, ואם אנחנו ניתקע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הם לא יחזרו בחיים ולא לא יהיה לנו מי להחזיר. אז אנחנו מכאן רוצים לשלוח גם חיזוקים למשפחות וגם להגיד שאנחנו רוצים לראות את כולם בבית כמה שיותר מהר. וזהו, ומכאן אנחנו נלך לפרק, נלך לכדורסל, ליורוליג, נתחיל עם מצטיינים. סער, תתחיל אתה. אני בחרתי בתאום אלדון כמצטיין שלי לשבוע הכפול הזה, באמת, שבוע מושלם שלו. 31 נקודות, שבעה ריבאונדים, 5 אסיסטים, 37 מדד, ב-31 דקות נגד אולימפיאקוס. ונגד הכוכב האדום, ניצחון ענק קודם כל, ו-26 נקודות, ארבעה ריבאונדים, 36 מדד ב-34 דקות. אני חושב שזה ברור לכולנו שהוא כמה רמות מעל וילרבן, כאילו אין בכלל ספק שזה לא שחקן שצריך לשחק בקבוצה שהיא... זה ברור עכשיו, זה לא היה ברור בתחילת ההוא. נכון. עכשיו זה ברור, שזה מה שיפה. נכון מאוד, וכאילו זה רק גורם לך לחשוב, הוא בן 23, הוא עוד יכול לחזור ל-NBA, אבל אני מקווה מאוד שהוא יישאר ביורוליג, ופשוט יהיה כוכב יורוליג, כל העתיד לפניו. שחקן כל כך מוכשר התקפית, שבאמת הפתיע את כולנו, אני חושב, בפתיחת העונה שלו. ידענו שהוא שחקן טוב, לא ידענו עד כמה. ונראה לי שגם קצת שכחנו שכשהוא היה בן 18, הוא עדיין עשה עונה לא רע בכלל ביורוליג, וזו לא עונת יורוליג ראשונה שלו, והוא חזר למועדון שהוא מכיר ואוהב, אז באמת, כל התנאים שם בשביל ההצלחה שלו, והוא לוקח את זה בגדול. עמרי. אני בחרתי ב-TJ Shorts. אפשר להסתכל על המספרים היבשים שלו, שזה... שני משחקים עכשיו שהם ניצחו, גם את ג'אל גריס, גם את ברצלונה בחוץ, שזה באמת מדהים. הוא כלה 45 נקודות, עשה מדד 60, 15 אסיסטים זה בשני משחקים, אבל זה כאילו המיקרו. המקרו, אם מסתכלים על טי-ג'יי שורטס, זה... קודם כל, אתה רואה את פריס, איך... היא אומנם עברה טלטלה מאוד גדולה עם זה שעזב מאמן. אני קצת צוטה פה לכיוון פריס, אולי נדבר עליה בהמשך, אבל היא משחקת בערך אותו דבר. והוא הלב של הדבר הזה, והם שישה נצחונות רצופים, ואתה רואה אותו עושה את הדברים שהוא עשה ברמת BCL ורמת יורו-קאפ, עושה אותם ביורוליג, ועושה אותם אפילו די כאילו ב... בקלות כזה, אתה שם שחקן על הגב, עושה את החצי מרחק, הולך לסל, ולא משנה אם נמצא מולו בירוטיס או פארה, או לא יודע, מי, והוא עם המטר שבעים וכמה, ש... חמישה, חמישה שלו, כן. עושה את הדברים האלה, ואני כל הזמן, כל הזמן כשאני ראיתי לישור אני נזכר בריאיון שלו שהוא עשה... אחרי הגמר מול הפועל ירושלים, אתם זוכרים, כשהוא היה בבון, הוא ממש בכה ואמר, אני כל החיים אף אחד לא ספר אותי ולא האמינו בי, ותודה לאימא שלי וכל מיני כאלה, זה היה ממש, זה היה רעיון ממש מקסים, זה היה סינק יפה כזה. אגב, הוא לא היחיד שבכה באותו ערב, גם זה הקנקינס בכה מהצד השני. זה הקנקינס, נכון. אגב, היה משחק, משחק אדיר, בון הפועל ירושלים, אבל זה לפרק אחר. אבל כשאתה רואה אותו, אתה יכול להבין למה לא האמינו בו, למה אף אחד לא האמין בו, והוא כל, כ הוא הוכיח שהוא השחקן הכי טוב ביורו-קאפ, ואני לא אגיד שהוא השחקן הכי טוב ביורו-ליג, אבל בואו, אם עוד שניה אנחנו בשליש עונה... פריז. אני... כן, כן, Adam... לא, אמרתי... אה, אוקיי, אוקיי. הוא אמר, הוא הוכיח שהוא השחקן הכי טוב ביורו ב-BCL, ביורו-קאפ, ועכשיו, תשמע, נוחות שניה בשליש העונה, אם היינו מטאפורית מחלקים תעודות הצטיינות... יש מצב שהוא MVP עד עכשיו של העונה. הוא כרגע המועמד הבכיר ל-MVP של העונה לטעמי. אני חושב שיש מועמד יותר בכיר, ואני חושב שאתה בחרת אותו כמקצועיין. אה, אוקיי, נכון, אז במעבר אליי. אבל שורץ זה מועמד רציני, אני בוחר במי שאתה בחרת פה. אז יפה, אז שר הובלה יפה שלך מאוד, אני בחרתי בנייג'ל אייס דייוויס, שבאמת הוא לגמרי בטופ שלושה קונטנדרים ל-MVP, אם העונה שלו תמשיך ככה. הוא כלה השבוע בשני המשחקים 18 נקודות בשני הניצחונות של פנרבכד שנדבר עליה בהמשך שהיא במקום הראשון בודדת בפסגה ודיברתי בפרקים הקודמים גם על ווייד בולדווין וכמה שכל סוגיית הנטל קצת מורידה את האיכות שלו אני חושב שנייג'ל אייס דייוויס דווקא הפוך ככל, שה... ככל שהנטל עליו עולה ככה הוא הרבה יותר טוב ולוקח על עצמו והיעילות שלו גם עולה זה לא משנה אם הוא לוקח, אם, אם נותנים לו את הכדור והוא צריך כביכול לזרוק המון זריקות במשחק ואז אולי האילות שלו יכולה להימדד. זה לא, מש, לא מעניין אותו בכלל, הוא עושה את העבודה שלו גם בהגנה, גם בהתקפה. מדדי אילות באמת uh, גדולים, ריבאונדר, הוא, הוא, הוא פשוט סשה וזנקוב, אמרנו את זה כבר, הוא סשה וזנקוב של פנרבחצ'ה. ובשבוע האחרון, כשפנרבחצ'ה היו עם חיסורים כל כך גדולים, אז הוא היה שם כדי, לה, כדי להציל אותה, כדי לנצח למשחקים. Euh, והוא בהחלט, אם הוא ממשיך ככה, הוא יכול להיות MVP של העונה הזאת. ומפה, בוא נעבור לקבוצה, לנציגתנו המשוריינת. קבוצה שכנראה mvp של העונה לא יגיע ממנו. לא יגיע, בוודאות לא יגיע ממכבי תל אביב. אבל כמו שזה נראה כרגע, קצת בעייתי. אז כן, מכבי תל אביב בשבוע האחרון פגשה שתי קבוצות יווניות, פנטינקוס ואולימפיאקוס, וכמו שאמרתי בפתיח, שני המשחקים האלו מאוד דומים. מכבי הובילה בהפרש דו ספרתי כבר בשלבים מתקדמים של המשחק. נגד פנטייקוס בכלל זה היה 11 הפרש ברבע האחרון, והיא איבדה את זה בהתפרקות. וזה מה שבדרך כלל כשאנחנו באים לסיכומי מחזור, אחרי סיכומים מחזורים כפולים, אז אנחנו לא יודעים עם מה להתחיל כל כך, אבל פה מכבי עשו לנו את העבודה קלה כי שני המשחקים הם זהים, כך שהמגמה היא ברורה. אתה לא צריך לבחור מאיפה להתחיל, פשוט תדבר על השבוע שהיה. שוט. כן, ונראה לי שיותר מהכל, קודם כל, שני משחקים יפים של מכבי סך הכל צריך לשים את זה בפרספקטיבה נכונה, כי היא פגשה שתי קבוצות <coughs> מאוד טובות, ואני לא חושב שמישהו מאיתנו חשב שהיא תסיים את השבוע הזה בהפרש מצטבר של תשע הפרש, ובכל זאת, שאתה מגיע לכזאת סיטואציה, אתה חייב, חייב, חייב להשיג לפחות ניצחון, ואתה פשוט הרגשת שלמכבי תל אביב, בגלל איך שהיא בנויה, בגלל כל הדברים שקרו... פשוט אין לה את מי שיקח את הכדור הזה עליו, את האחריות ברגעים החשובים. יוקובייטיס, אתה רואה אותו עושה טעויות של שחקן צעיר כמו שהוא. סייבן לייפ שלא מחובר לקבוצה, אז אולי מי שהיה אמור להיות זה שיקח את האחריות עליו ברגעים האלה, אבל פשוט לא יכול, ובלאט כרגע עוד מתרגל לחזרה. אז באופן כללי גם, צריך להגיד, למכבי אין, ה... אין באמת go to guy לקלאץ'. רנדולף מגיע כבר על ארבע לדקות האחרונות, ואתה מוצא את עצמך מחפש פתרונות, ולא מוצא. אני רוצה לשאול שאלה מה גם אליך, הייתה פה איזושהי שיחה שניהלנו בחוץ, גם באתר אצלכם, על כל עניין העייפות, ועכשיו הגענו למצב שהסגל כבר כמעט מלא והעייפות לא כל כך יכולה לעבוד תירוץ למכבי תל אביב. אני רוצה לשאול אותך שאלה, האם מכבי משהו באישיות של הזה שאולי לא מספיק רעה, לא מספיק נוגסת עד הסוף, האם אולי עכשיו זה העניין של מכבי תל אביב, או שהיא פשוט פחות טובה? לגבי העייפות, זה היה נכון. עד לפני, בוא נגיד, שבוע-שבועיים, כי באמת למכבי תל אביב היה צבר של אירועים, שזה גם פציעות של שחקנים חשובים, בלהט ריברו, גם העובדה שהיא התחילה מראש את העונה, חסרה שניים או שלושה שחקנים משמעותיים. השחקן שאמור היה להיות ה-go-to-go שלה, השחקן שמרוויח אחרי הרבה כסף, שזה ג'ורדן לויד, עזב אותה לפתע. אז כשכל הדברים האלה התחברו, כן, היה את סיפור העייפות. וזה לא תירוץ, זו האמת, באמת שחקנים... די נפלו מהרגליים, זה מצד אחד. זה עדיין, זה עדיין, עדיין קורה, כי רנדולף, רנדולף והורד עדיין, המשקל שלהם בקבוצה הוא כל כך גדול. שני השחקנים שמשחקים הכי הרבה ביורו נכון? זה אני לא יודע אם משתנה. 아, הבעיה, אתה יודע, שאלת, אה, עומר, לגבי העייפות, אה, או פחות טובים. תשמעו, אין, בסוף, כאילו, גם קאטה שיש לו את האוהב להגיד את המשפט הזה, אין קסמים, את הקלישאה הזאת. ו... בסוף, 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 בסוף אפשר לדבר כמה שרוצים על אה, להיות רעה ונושכת ועל go to guy כזה ועל go to guy אחר. ברגע שאתה קבוצה <coughs> שסגל השחקנים שלה הוא פחות עמוק ובעיקר פחות מוכשר אה, בגלל כל מיני סיבות, יהיו הסיבות אשר יהיו ויש למכבי תל אביב סיבות אה, אובייקטיביות, חלקן אפשר להגיד, מה שנקרא, לתת לה איזושהי נקודת זיכוי על זה, או איזשהו גרייס, אבל יש גם סיבות שהן בהשמטה, במרכאות. Mm -hmm. מכבי תל אביב כרגע יכולה לנצח אולי קבוצות קצת יותר טובות ממנה, כמו ריאל מדריד, כמו אנדולו, אבל בסוף בסוף היא קבוצה הרבה פחות טובה והרבה פחות מוכשרת. מהיריבות שהיא הייתה רוצה להילחם בהם בצמרת, וראינו את זה מול אולימפיאקוס, ברגע ש... ומול פנטינאיקוס, אם אתה... אתה יודע, הקווי העלילה של המשחקים האלה מאוד דומים. נכון. זה גם עייפות, נכון, אבל גם בסוף, כשבצד אחד יש לך שחקנים כמו מתיאס לסור, ובעיקר קנדריק נאן כזה, ויש לך, מול אולימפיאקוס יש לך את וזנקו ופורניה, ולמכבי יש את יוקובייטיס, או את כל מיני שחקנים שמקבלים החלטות קצת פחות טובות, למרות שנגיד תמיר בלאטלה הייתה לו שלושה מדהימה נגד אורטיאקוס, בסוף שלא עזרה, אבל אם אתה הולך גם נגד פנרבכצ'ה, אגב, זה אותו סיפור. אותו סיפור, בסוף אתה נתקל בקבוצה שגם אם ביום פחות טוב, אם אתה סוכם את כל הכישרון, הכישרון הזה ינצח. אז נכון שבמיקרו, במשחק אחד בודד, אתה יכול לעשות את זה, אתה יכול להפתיע. כן, כי מכבי היו שם. נכון, כמו שמכבי תל אביב בליגה, היא קבוצה הרבה יותר לאורך זמן, הסגלים היותר טובים ינצחו. וכרגע מכבי תל אביב, אם אתה סוכם את הכישרון, בטח כשאתה מוסיף את הפציעות, היא קבוצה הרבה פחות טובה, וזה לא צריך להיות איזה גאון כדורסל כדי להבין את זה. בטח כשאתה רואה את הסגלים הארוכים של הקבוצות שאמורות לעשות השנה לפחות טופ 6, מכבי תל אביב לא באזור בא הזה בכלל. היא לא קרובה לשם. ואני לא אומר את זה בגלל ה-3-7 עכשיו. אפשר להגיד את זה גם בתחילת העונה, גם עם ג'ורדן לויד, ואולי גם עם דרל מקון היה בריא. בסוף, וזה, וזה מן הסתם, זה פונקציה של תקציב, זה פונקציה של הרבה מאוד דברים, אבל כרגע, גם מכבי תל אביב הייתה בשיא כוחה, וגם אם יש לה באמת מאמן שהוא הפך בשנתיים האחרונות להיות מאמן מהשורה הראשונה ביורוליג, היא פשוט קבוצה פחות טובה. זו המציאות. אולי כשתיגמר המלחמה, מתישהו, כמה אמרת? 400, 408. כן. תאריך היום, כמו ש... סליחה על הסטייה מהנושא, אבל שמעתי איזה רעיון של משפחה, אבא של אחד החטופים, שאמר, אנחנו מבחינתנו, התאריך היום זה 400 ו... שמונה באוקטובר. שמונה באוקטובר, אז זה היה 400 ו... 402 באוקטובר, זה היה לפני כמה ימים. אז כן, מתישהו שהאירוע הנורא הזה ייגמר, אולי הדברים יחזרו למסלול, ומכבי תל תוכל לבנות קבוצה יותר תחרותית, יותר טובה, יותר עמוקה, יותר מוכשרת. כרגע, זה לא המצב. אז אני רוצה, אני רוצה עדיין, אבל כן להתעכב, וצפינו בשני המשחקים האחרונים. מכבי, בוואקה לפחות, הגיע לרבע הרביעי, שהיא מובילה ביתרון דו-ספרתי, וזה לא שהיא הפסידה ב-20 הפרש, ואתה אומר, אוקיי, הרבה פחות טובה מהיריבות שלה. היא שם, היא משחקת כדורסל טוב לפרקים לא מעטים במשחק, ומשהו מרגיש לי, באופי, משהו בשנה שעבר הרגיש לי שהקבוצה הייתה הרבה יותר, אני, אני, אני אקרא לזה בש, בילד, של, בילד שלו, לשם הילד שלו, לילד בשמו, ילד בשמו, סליחה, <laughs> היא הייתה הרבה יותר ווינרית בשנה שעברה, מרגיש שהיא הייתה הרבה יותר, ש, שהמשחק בידיים שלה, היא הייתה לוקחת אותו. אבל צריך שחקנים שיעשו לך את זה, מפה בסגל הזה אתה מרגיש שבאמת, אז נכון, אז נכון, זו נכון, תופעה של איזה מודר פאקר ואין לך כאן. אז ו... נכון, אז, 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 אז הבעיה, אז, אז זה, זה מתמזג, הבעיה היא שג'יילנור וליווה רנדוף הם השחקנים המובילים שלך, זה... במקום להיות השחקנים שהם לא רול פלייר, אבל להיות השחקנים החמישי, שישי, שביעי. וברגע שהם יהיו החמישי שביעי, אז אולי מכבי תנצח את המשחקים האלה. אני לא חושב שהם יהיו. הם כנראה לא יהיו. הם לא יהיו, אגב, והם בסדר גמור. שניהם... כן, הם מעולים. אחלה. שנה מדהימה, לא חושב שמישהו ציפה שזה יהיה עד כדי כך. ג'יילן הורד, בוא נגיד, שים את ג'יילן הורד, קופי פייסט ככה, שנה שעברה במכבי תל אביב, זה בדיוק השחקן שהיא צריכה. חד משמעי. הוא שבע רמות מעל ג'רל מרטין ועשר רמות מעל ג'מס ווב. הדברים שהוא עושה, הדברים שהוא עושה מדהימים. לא יכול לזכור הרבה יותר טוב ממנו כבר הרבה מאוד שנים במכבי. באמת? מה? זה צריך ללכת רחוק מאוד. מאוד מאוד רחוק. לי, בעיניי, הוא אחד הפורורדים הכי טובים ביורו לי כבר עכשיו, בעונת רוקי שלו, ומשהו בסגנון משחק שלו, אמנם, תלייה פחות טובה וגם הפוסט-אפ זה לא אותה רמה, אבל משהו באיכשהו בנוי, איכשהו הוא זז על המגרש. הוא אל, הוא בנוי כמו אל. מזכיר לי קצת את נייג'ל הייס דייוויס, מבחינת גם הדומיננטיות שלו, כשהוא מקבל את הכ המשחק נגד אולימפיאקוס היה פשוט מושלם שלו, 88 מהשדה, 4 מ-4 מהקו, 3 חטיפות, 4 ריבנותים, וזה משהו שכאילו, לא תמיד זה בכאלו רזולוציות של 20 נקודות, אבל אתה תמיד מרגיש אותו שם בצורה הזאת, והוא כל כך חשוב לקבוצה הזאת, שאם לא הורד, אז <laughs> היה אפילו, היה יכול להיות יותר גרוע. אני רוצה שנדבר על עודד קטש, כי גם בפרק קודם אמרנו את זה שבאנו אחרי ההפסד לבולוניה, ואמרנו שאנחנו נוהגים להחמיא המון לעודד קטאש, ובצדק, ונגד בולוניה, גם אני חשבתי, ו גם בעיקר נגד אולימפיאקוס, הרגיש שיש כל מיני הרכבים קצת מוזרים. הוא אה, מאבד את המשחק, מה שקרה שם ברבע השלישי, הייתה שם ריצת, לא זוכר בדיוק, לא יודע אם זה היה 20-0, משהו כזה, אבל עיבודים של קצ"ל וזה, ואתה מרגיש שהוא לא כל כך שולט במשחק. וברצוקס עשה לו קצת בית ספר שם עם כל מיני, הוא בא אליו קטאש עם הגנות לחץ כל המגרש, ואתה רואה איך הם שוברים אותם, משהו, מרגיש שקטאש גם בעצמו, טיפה מאבד את זה לאחרונה, ומעניין למה זה קורה. אני לא יודע אם אפשר להגיד מאבד את זה, אבל אני מסכים במקרו, אבל במי... היה... תקשיב, הוא מאבד פה משחקים שאני חושב שזה גם די עליו. מול אולימפיאקוס, נגיד, כמו שאתה אומר, היה באמת הרכב אחד קטסטרופה עם, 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 עם סייבן לי ואת הג'וליוס, וזה לא עבד. אפשר גם לדבר תכף על סייבן לי, שזה נושא אחר בפני עצמו, אבל, אבל כן, דווקא דווקא מה, מה שעודד הרגיל את אותנו, את כולם, את אוהדי מכבי תל אביב, בשנתיים האחרונות, שהוא מאוד... מאוד חד על הדברים האלה, לפעמים הוא קצת מאחר בפסקי זמן, זה קרה לו איזה פעם או פעמיים. הוא גם, אתה רואה שהוא עושה את זה הרבה, הוא לא מה... כן. עם טיימאוטים אאוטים כמו... שאין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה, אוקיי, כן. תרוצו, הכל נכון. טוב. אבל אתה רואה אותו מאוד חד, הרבה פעמים הוא יודע לה, למצוא את ההרכבים הנכונים, פתאום שם לך את uh, סוגר משחקים עם ג'ון די כגארד שלישי, ומכבי מנצ... נת... כאילו, היו לו את ה... זה אז גם... אני אומר, גם... בעבר, אני כל... נכון, מדבר נכון, על השבוע האחרון. השבוע האחרון, כשאולימפיאקוס וזה היה מאוד סימבולי בעיניי שגם השבוע האחרון הסתיים עם החטאה של סייבן לי לזריקה שכלה לעשות הערה. שזה אגב גם החלטה שצריך לקחת כמאמן, מי הולך כדור אחרון שאתה צריך שלושה. אני חי עם החלטה, שמע, זה היה הרכב, ראית את ההרכב שעלה? הוא עלה עם חמישה קלאים. אז לא יודע, אני, אבל סייבן לי, אני זוכר, הוא הרי קלס על ניצחון אחד במיד ריינג', שזה מן הסתם מהלך אחר לגמרי, ובשלושות, לא יודע, ללכת על סייבן לי כשהוא לא... אני לא חושב שהוא הלך עליו באופן מודע, זה פשוט קרה. אתה לא חושב שזו החלטה שנלקחה? זה פשוט קרה, לא היה אותה הרי לפני. הוא הכניס אותו אבל. הוא הכניס אותו כדי לתת לו עוד זה, ופשוט הוא קיבל את הכדור, הוא היה אופציית מסירה הכי לא יודע, אבל בכל מקרה, זה לא אמר שהוא רצה. רגע, רגע, אבל עצם זה שהוא הכניס אותו בעשר שניות האחרונות לכדור האחרון, הוא לא סתם הכניס אותו, הוא הכניס אותו בשביל שהכדור ילך אליו, ואני חושב שהייתה פה החלטה בין או ללכת עם העבר, שאנחנו יודעים אני חושב שהיה צריך ללכת לתמיר בלאט, שבמשחק הזה הראה שהוא מסוגל לקחת את עצמו, ובכללי אני חושב שהקבוצה הזאת צריכה להיות שייכת לתמיר בלאט לדעתי. אמרתי זה גם לפני שהעונה התחילה, וככל שנה כשתמיר בלאט שיחק לפני הפציעה, הוא הוכיח את עצמו כמישהו שיכול להוביל את הקבוצה הזאת, והוא הראה רמות אה, מטורפות. אני חושב שהוא כן היה צריך לתמיר בלאט, אין פה נכון לא נכון, כי בסוף זה או מי הכי טוב במשחק ומי אתה מרגיש במשחק. הולכת אל מול מקרה העבר שסייבן לי מנצח בהחלטה הזאת. אתה צריך שתיים, לא שלוש. זה בעיניי היה טעות, אני חושב שאם קדש, בוא נגיד, אם אתה מכניס בתנאי מעבדה, היה רוצה את הכדור אצל תמיר בלאט בפוזיישן האחרון, נגיד אולימפיאקוס. אז אני חושב שהטעות שלו הייתה להכניס את סייבן לי, כי עצם ההכניסה של סייבן לי, אני חושב גם שראיתי את תמיר בלאט באותו מהלך, הוא רואה את הכדור הולך לסייבן לי ועומד במקום שהוא נמצא, זה לא שהוא בא התאבד על זה, אבל אין פה נכון, לא נכון. לא, לגבי תמיר, אני חושב ש... תשמעו, זה, זה... אני לא חושב שזה מופרך להגיד שהוא השחקן הכי חשוב במכבי תל אביב עכשיו. אני מסכים איתך. הכי, לא יודע אם הכי טוב, הכי חשוב זה כאילו תקראו לזה שאתם רוצים, אבל זה... אני חושב שהוא ועוד... כשהוא לא היה. היה, כשהוא לא היה, כן. מכבי תל אביב, ב... הוא לא משחק שבעה משחקים, קלה 76 נקודות בממוצע. <laughs> זה... זה לא, לא קאטאשי, אתה יודע, אמרת שצריך ללכת הרבה אחורה כדי ל... לראות ארבע יותר טוב מאוד. מתי היה ישראלי כזה בפוזיציה כזאת במכבי תל אביב? באמת, מי הישראלי האחרון שאתה יכולת להגיד עליו, הוא השחקן הכי חשוב של מכבי תל אביב ביורוליג? נראה לי קאטאש. נכון, זה גם בגלל איך שמכבי עצמה בנויה. נכון. כאילו, מכבי לא הייתה בסיטואציה אחרת, גם עם דומה גם עם הזרים שלה. סביר שאם בולדווין היה נשאר, אז היה בולדווין, אבל... אני לא זוכר ישראלי עם משקל סגולי כן. כל כך גדול במכבי תל אביב. אין ספק. ומה שהוא עושה השנה זה באמת... Euh, הוא עוד קצת השתפר בהשוואה לשנה שעברה, אתה יודע, אתה נותן לו... ברגע שהוא מקבל... מקבל את ה... מה שנקרא, את, ה, את הדקות ואת המנדט מהמאמן שלו להוביל, ראינו את זה כבר מהקדם עונה. בהתחלה לא ידענו אם יוקובייטיס מגיע להיות הרכז הראשון או תמיר בלאט, אני חושב שעכשיו אין ספק. חד משמעית. יוקו בייטי סורקאז המחליף, למרות שראינו אותו משחקים לא מעט ביחד. נכון, פתחו את המשחק ביחד, המשיכו ביחד, כן. אני לא יודע כמה זה ימשיך, כלומר, אני לא יודע כמה הדקות האלה יימשכו, כי פתאום הקו האחורי שלך יותר עמוק. אני חושב ש... עמוק. זהו, זה מוביל אותי לנקודה הבאה, שאני רוצה להוביל אליה. מריאל שיוק, הסווינגמן בין ה-29, מייצג את נבחרת דרום סודן, יליד קנדה, הגיע למכבי תל אביב, סוגר את הסגל, נכון? סוגר את הסגל בגדול כן, אבל אני יודע, מכבי תל אביב לפני כמה ימים בחנה גבוהים. וואלה. כן, לראות מה קורה עם סילבה, ולא יודע, אם סייבן-לי עוזב, אנחנו... אוקיי, אבל למה... נדבר על סייבן-לי. הבאת לי שעתה, מה שנקרא, סוגרת. אבל למה הם רוצים גבוה? כאילו, אני לא מבין, אני ראיתי את הדיווחים האלה, ולא הבנתי כל כך מה הקשר. לא, זה לא שהם עכשיו אקטיביים בשוק כדי לחפש שחקן, כלומר... אקטיביים כדי להביא שחקן, אלא בוחנים, רואים אם יש איזושהי אופציה, ויכול להיות שהם יביאו עוד שחקן לעמדות הפנים. אתה יודע, ריברו פצוע, אתה לא יכול לדעת מה. כלומר, כן. הפציעה שלו, הוא, הוא... הוא אמור להיות בסדר תוך עניין של שבוע, שבוע וקצת. אגב, גם על הפציעות אפשר גם לפתוח עוד איזשהו תת-נושא תכף. אגב, גבריאל, זה עוד לא זה. אז במכבי תל אביב עלתה המחשבה, אוקיי, אולי צריך כן. להביא... או להביא עוד שחקן, כרגע זה לא קורה, אבל הם כן, הם כל הזמן בשוק. ולגבי שיוק, אני יודע שמכבי תל אביב חיפשה שחקן בפרופיל קצת אחר. מבחינת, קודם כל, כל מבחינת העמדה. מכבי רצתה יותר שחקן שהוא שלוש, יכול לזוג ארבע? לכיוון הארבע. כן. יותר בונזי קולסון, פחות רנדולף סלש אנטוניוס קליבלנד, mm -hmm. אוקיי? או תבחרו שם. אתם איך שאתם רוצים. אבל נוצר פה, נוצרה סיטואציה מורכבת. שקודם כל, עודד קטש, לא יודע, הוא מאוד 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 פיקי. הוא... יש הרבה מאוד שחקנים שהוא מטיל עליהם וטו. סתם לצורך העניין, הוא, את ג'ורדן לויד בקיץ, לא ממש רצה. <ש> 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 לא כי, לא, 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 הוא לא הטיל וטו כמו שאתם רואים, okay. אבל הוא אומר, הוא לא בטוח שהוא מתאים לסגנון שלו. וג'ורדן לויד זה לא היה הבחירה הראשונה שלו. אבל בסוף הוא הגיע, כי זה ג'ורדן לויד. אבל קטש הוא מאוד מאוד, אתה יודע, בררני וסלקטיבי בשחקנים. אז קודם כל, צריך ש... קטש יחתום על השחקן מקצועית, זה א', זה הכי חשוב. דבר שני, אתה צריך שחקן שיתאים בכסף, אוקיי? אתה צריך שחקן שיהיה זמין להגיע. כי להגיע לישראל בתקופה הזאת זה לא... כן. אנחנו רואים. בוא נגיד, יש מקומות עבודה כנראה אלטרנטיביים טובים יותר. אתה צריך שחקן שירצה לבוא וירצה, כמו שאמרתי, להגיע לישראל כדי שלא ייווצר מצב. שיקרה מה שקרה עם סייבן לי. וכשאתה מתכלל את כל הדברים האלה, אז זה הופך את משימת הלהביא שחקן למאוד מאוד מורכבת ומאוד קשה. והיו כמה שחקנים, היו כמה מועמדים של מכבי תל אביב, שעלו ונפלו כל אחד מהסיבות שלו. <coughs> הגיעה הזדמנות להביא את שיו, כשסיים את החוזה שלו בסין. תראה, זה עוד שחקן שמכבי תל אביב מביאה, שהוא סוג של הימור. כן. כלומר, מבין הזרים שהגיעו השנה... למי יש ששנו יורו? רק ליוקובייטיס, לא, לא יד כבר לא פה. כן. שיוק עשה עונה אחת בפנרבכט שלהם. בדיוק, מה זה עונה? חצי עונה. כן. ועונה טוב, לא טובה כל, כל כך. בדיוק, לא טובה. גרועה של הקבוצה. כן, קבוצתית היה שם דיססטר. אני כן חושב, אני, אני אוהב את ההחתמה הזאתי, אני חושב ששיוק ורסטילי, כאילו שחקן מאוד ורסטילי, יודע לקלוע בהרבה מאוד דרכים, וגם בהגנה הוא יודע, כאילו שחקן עם 2-14 מוטת ידיים, יחסית אתלטי. יכול לכסות כמה עמדות, זו פשוט שאלה של איך משתמשים בו, בפנרבחד שלא ממש היה לו משקל, הוא די נאבד שם ברוטציה. אבל שחקן מוכשר עם תקרה מאוד מאוד גבוהה, אני לא חושב שיש על זה ספק. ובדיוק מהשחקנים של קאטאש יכול להוציא מהם את המיטב. ולכן אני חושב שזה אולי לא העמדה שהם בהכרח חיפשו, אבל ביחס לאופציות שיש לך בשוק בכזאת סיטואציה, וואלה, אני לא יודע כמה... אופציות יותר טובות יש מזה, רגע. זה, זה בעיניי. רגע, אבל אני עדיין לא הבנתי, אמרת הם חיפשו שחקן בעמדה 3, שאנחנו נזלוג לארבע, אז למה בעצם הם לא הביאו שחקן בעמדה הזאת? כי, כי, כי הם לא, לא, מת... הסתדר, מישהו שש... לא מצאו כן, לא מצאו מישהו שהוא מספיק מתאים ומספיק טוב ומספיק בכסף, ואתה יודע, זה לא שעכשיו הם אמרו, אוקיי, אין לנו זה, בואו נביא את ה... ה... השחקן הראשון שאנחנו מוצאים. היה פה תהליך של, כן. תראה כמה זמן הם חיפשו, ברור, השחקן או. הזה. בעצם, בהנחה שאתה, אם אתה נגיד משווה לעונה שעברה, רנדולף הגיע למשבצת של קליבלנד. כן. מחליף לבונזיקולסון לא, לא הגיע עד עכשיו. כלומר, והוא גם לא באמת מחליף לבונזיקולסון, אבל, אם אני מנתח רגע, ועל זה אני לא אומר מאיזושהי ידיעה, אלא מאיזושהי הערכה. לא מידיעה. אחת הסיבות שהם גם הלכו על שיוק, זה אולי מצביע על מה הולך לקרות נמסי בן לי בעתיד. כי שיוק הוא כן שחקן שיכול ליצור, לשחק כן. בעמדה מספר 2, נכון. כן לשחק את הפיק אנד רול, שזה לא בהכרח התכונות שהיה, אם היה מגיע נגיד שחקן בעמדה 3-4, <דיב> שם קוד בונזי קולסון, אוקיי? כן. Okay, היה מגיע שחקן כזה, הוא קצת אחר. ו... אז שיוק כן יכול לתת להם דברים אחרים, הוא גם קולע מצוין, נראה לי, <דיב> אמרת את זה, שחקן <דיב> עם כליאה טובה מאוד, ואני לא יודע מה יעשה בין לי, אבל גם אם הוא לא ימשיך, אז... פתאום יש לך עם שיוק עוד אופציות בקו, בעמדה מספר 2. וזה קו אחורי גדול גם. ג, זה, הוא, הוא, הוא קודם כל אבו. שיוק מטר 98, עבוק. מטר 96, משהו. מה זה כך? גדול? ש... גדול, כאילו, רק הוא. הוא, הוא, הוא היחידי. כן, אבל, אני, אבל אני, אומר, אני אומר, אבל ששיוק בעמדה מספר 2, אתה משחק עם סתם דוגמה. עם, עזוב, ברכה, אז יש לך 2-3 של שיוק ורנדולף. זה, יש בזה איזה מין, אתה uh, יודע, שהיוג בעמדה 2 יוצר 1.96-1.98. אין הרבה כאלה ביורו אתה בדרך כלל רואה בעמדה מספר 2 שחקנים של 1.90-1.92. זה... נכון, נכון, אז אני אומר, uh, בגלל הסיטואציה עם סייבן לי, שאתה לא יודע מה יהיה איתו, אני תכף, אם תרצו נדבר גם על סייבן לי, אתה לא יודע מה יהיה איתו, יכול להיות, מה זה יכול להיות? בוא נגיד, מכבי תל אביב את החיפוש, והלכה גם להסתכל על השחקנים שהם 3 יותר ל-2, בגלל האירוע המורכב הזה שנקרא סייבן לי, והיא עדיין, בעיניים של הצוות המקצועי שלה, קצת חסרה את העומק הזה בעמדות שלוש וארבע. כלומר, שלוש לארבע, נכון שוויל ריימן נכנס, שזה נדע לי איזשהו ויילד קארד כזה, שאתה לא, לא באמת ציפית, <laughs> אבל עזוב רגע, עזוב רגע אם, הוא, אם הוא מספיק טוב או לא מספיק טוב, הוא משחק הרבה דקות. <laughs> זו האמת, אני באופן אישי לא מבין למה רפי מנקו לא משחק, בטח ובטח כש... אתה יודע, קטש מדבר כל הזמן על נפלנו מהרגליים ונפלנו מהרגליים, ואתה רואה פתאום איך הוא מקצר עוד את הרוטציה באירו-ליג, וג'ונדי לא שיחק באיזה משחק אחד, וג'יי כהן לא משחק, ורפי מנקו לא משחק, אז אני לא כך מבין את זה, זה סוגריים שאני פותח, אבל עדיין בעיניים של קטש, הוא חסר את ה... מכבי תל אביב עדיין חסרה משהו בעמדות האלה, היא לא מספיק... לא רק עמוקה, גם פשוט לא מספיק מוכשרת בעמדות האלה. בוא נסתכל קדימה על השבוע הקרוב של מכבי תל אביב, ואז נסגור את כל הסקשן הזה. מכבי תל אביב ביום חמישי יוצאת למגרש שהיא אוהבת, גם היסטורית, וגם בשנה שעברה לדעתי ניצחה שם הצגה של רומן סורקין, זכורה לי. הצגה של רומן סורקין, זכורה לי. דעתי גם ניצחה, היא ניצחה במילאנו בעונה הראשונה של קטש, שהם כאילו ניצחו את כל המשחקים ביד אליהו. והפסידו את כל המשחקים בחוץ. ודווקא שהם ניצחו. ואז המשחק חוץ הראשון שהם ניצחו זה היה במילאנו. נכון, נכון. זה היה נכון. באיזה... כאילו זה היה שיח. נכון, כי היה נכון. היא הייתה בטובה בהיכל, יוצאת מההיכל, קורסת. כן. <laughs> <laughs> אז היא יוצאת למילאנו. מילאנו השבוע, צריך להגיד, פתחה את השבוע מזעזע בהפסד לקבוצת החצי נוער של אלבה ברלין בהערכה, שזה שפל <laughs> המדרגה, <laughs> ותיקנה שלושה ימים לאחר מכן, במשחק מעולה מבחינתה, בבשטרק ארנה מול פ איזה מילאנו אנחנו עומדים לקבל, ומה מכבי צריכה לעשות בשביל לנצח? מילאנו זה בסוף מילאנו, לא, לא, יש שם... זאת יודעת, יותר קבוצה בינונית של מסינה, ומכבי, תשמע, מכבי, ברגע שהיא קבוצה תחתית, היא חייבת לנצח קבוצות תחתית על אחת כמה וכמה אם היא לא רוצה לרדת למקום האחרון בסופו של דבר. זה משחק ש... זה לא ישנה, מכבי לא תעשה פה פלייאוף העונה, ספוילר. אולי פלייא אין. אולי פלייא אין. ושם, קיצור, אני לא, זה, זה לא מאוד ישנה ברזולוציות הגדולות, אבל בכל זאת יש עניין של נראות בעונה כזאת, ואם אתה לא מנצח קבוצה כמו מילאנו, אז uh, באמת, זה שפל חדש. סליחה על הבורות, ניבו אמור לשחק? ניבו הוא לא. לשחק? הוא פצוע הרי, כן, כן, כן זה לא אמור לחזור. ניבו פצוע, שילץ פצוע, זה בכלל, כן. זה מילאנו שהיא גם לא בדיוק מילאנו, שאנחנו חשבנו שנראה. רגע, כמה קטנות אז לגבי מכבי תל לפני נשים ממשיכים. לי. <laughs> הוא כרגע בבלגרד, זה אנחנו יודעים. <laughs> <laughs> אני כל הזמן מדבר עליו במכבי תל אביב, אין דדליין. לאוקיי, לא, מתי זה קורה? אבל... מתי זה קורה שמתעצבנים ש... מת... מכ... עליו? גם במכבי תל אביב אומרים, אה... מתי שהוא יגיע היום, שנצטרך לעשות את הקליר קאט הזה. ולהגיד לו, לא, אין, אי אפשר ככה. זה או שאתה נשאר, או שמחפשים לך קבוצה. מכבי תל אביב לא רוצה להגיע ליום הזה, כי עם כל זה שסייבן לי לא נראה... תשמע, ראינו אותו בשבוע האחרון, הוא היה קטסטרופה. כן. קטסטרופה, הוא נראה אבוד. הקבוצה איתו נראתה עבודה. אבל שאם הוא עושה משחק של 20 נקודות, אז ההחלטה בדיוק, הזאת נדחת עוד חודש. בדיוק, אבל אתה, תראה, סתם לצורך העניין, מכבי תל אביב שלושה ניצחונות העונה. שניים, שניים עליו. שניים מהם, היא הוא... בקבוצה הכי גרועה, במאזן הכי גרועה ביורג, בלי סייבן לי. חד משמעית. אז, אז יש לך פה, אתה לא יודע איך להסתכל על זה, כלומר, מצד אחד. בדיוק. פרדוקס. זה חסקן שאין אין שום סיכוי לנהל קבוצה מקצוענית ככה, מצד אחד. אבל מצד שני, אתה, תראה, בלעד הוא צריך להגיד את זה. אז מכבי, הצוות המקצועי מן הסתם לא אוהב את המצב הזה. וגם מצד אחד. מצד שני, אתה יודע, הנהלה על... שמה עליו הרבה כסף. 150 אלף דולר buyout אה, אה, ממניסה, כן. אה, 400 אלף דולר שכר <coughs> אה, עד סוף העונה. אז יש פה, יש פה עניין שמכבי תל אביב, תראה, האידיאל שלהם שהוא יסכים לחזור לארץ. כל הזמן מדברים איתו, מנסים לשכנע אותו, אבל אתה יודע, לכל בן אדם יש לו את ה... את העניינים האישיים שלו, קשה מאוד לבוא בתאונות לשחקן שלא רוצה להגיע לישראל במצב הזה, בטח כשהדבר הזה מעוגן באיזשהו סיכום או, או חוזה וואטאבר, שאגב, גם זה, כשיום אחד כשנשכם פה נסכם את העונה של מכבי תל אביב, נדבר גם על זה, על איך יכול להיות שהוא מוכתם כשהצוות המקצועי כן. לא מודע לדבר הזה, ואז הם מגלים על זה אחר כך, ומה אתה עושה. אז נכון, מכבי תל אביב עכשיו הביאה... את ג'וליוס והביאה שיוק שכדי קצת לכסות על זה, אז זה לגבי סייבן לי. רגע, אבל מכבי יכולה פשוט להגיד לו, זה או שאתה מגיע לארץ או שאתה משוחרר? כאילו זה משהו ש... לא, זה לא... לא. אז מה זה אומר הקליר קאט cut שצריך להגיד לו, תשמע, אם זה לא קורה עכשיו, זה גם לא טוב לנו, לא טוב לך, דברים עם הסוכן שלו, תתחיל, תביא הצעות. תביא הצעות, ככה, זה לא... אף אחד לא יגיד לו, שומע גבר, יאללה, סע. כי עד שיש להם מכבי תל אביב גם אופציה, לעונה הבאה. ובואו, סייבן לי, זה שחקן עם פוטנציאל להיות כוכב <אח> יורו ליג. זה <אח> הרציני, כן. הוא... אני אתעלה פה באילן מאוד גבוה, אבל הוא... תשמע, ההתחלה של וייד בולדמון ביורו ליג די דומה. <אח> כלומר, הוא מאוד מזכיר לי אותו. נכון שיש דברים מאוד שונים והכול, אבל זה שחקן שיכול להיות כוכב <אח> יורו ליג. שיום אחד אתה תראה אותו עוד שלוש שנים באנדולו, תגיד יאללה, איך זה יכול להיות? מטייס לסור. מת, ביד, לא, קצת אחרת, <laughs> אבל תשמע, סבל יש שחק שיכול כל משחק לקלוע 30 נקודות. 30! חד משמעית. שלושים! אתה רואה אותו, הבן אדם יכול לעשות סוף מתי שהוא רוצה. אז זה לגבי סבל <laughs> לי. דבר שני, ואז נעבור הלאה, אממ, לא, לא אמרנו את זה, היום יש, אנחנו מקליטים ביום ראשון, היום יש למכבי תל <laughs> אביב ווינר מול, מול רמת גן. <laughs> אם אתם שומעים את זה בשני, שלישי או רביעי, <laughs> הם ניצחו. <laughs> סביר, <laughs> סביר להניח. אבל אנחנו לא מדברים על זה, מכבי תל אביב, ארבעה הפסדים רצוף בכל המסגרות. כן, כן. זה לא סטנדרטי. כלומר, זה היה קורה ליאניס, זה היה קורה למכבי תל אביב בעונות קצת יותר חשוכות. מאז שקטש הגיעה, זה מאוד חריג. ואתה יודע, יש פה, אתה, מה שנקרא, במדרון מאוד חלקלק, שניצחון היום בגביע ווינר יכול להיות מאוד משמעותי, לקראת, יש להם מילאנו ואלבא ברלין, שני משחקים שהם... יכולים וגם צריכים לנצח מכבי תל אביב, גם בהרכב הזה. אז זה גם איזשהו משהו משמעותי. רגע, באת להגיד משהו על לדור חלקלק ומשהו שיכול להשתבש? או שזיהיתי פה מגמה לא נכונה. מה זאת אומרת? אמרת, אם מפסידים היום, מפסידים... לא, לא, לא. באיזה מה, לפטר את קטש? לא, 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 זה חבל לא באיזו. לא, ניסיתי לשחק איתך. לא, לא, זה מש... עם דור חלקלק של בונה, זה משבר ש... מפבר שאתה לא באמת יכול לקום ממנו. תגיד, עזוב, אתה מפסיד היום, אתה חמישה משחקים רצוף, אתה יכול להגיע לשישה הפסדים רצוף? לכן שאלתי. והעונה, איך העונה, כאילו, באיזשהו שלב, אם זה ממשיך ככה, מכבי תל אביב צריכה לעשות, לשנות גרסה ולהגיד, אוקיי, אנחנו מתמקדים השנה בליגה. אני מקווה בשבילם שזה לא יקרה, אבל כדי שזה לא יקרה, צריכים להתחיל לנצח. נכון. יפה, אז פה אנחנו מסיימים את ההישג שלנו על מכבי תל אביב ונעבור לקבוצה שכרגע נמצאת לבד בפסגה וקוראים לה פנרבכצ'ה. ניצחה השבוע פעמיים את ביירי מינכן ואת ג'אל גירסקובנה בחוץ של לא הרבה קבוצות, בעצם מה זה לא הרבה? הפסד בית ראשון של ג'אל גירסקובנה העונה, שזה הישג בפני עצמו. ואמרנו לאורך המון פרקים מתחילת העונה, הקבוצה הזאת אף פעם לא הרשימו אותנו, אבל הוא עושה שמונה ניצחונות מעשרה משחקים. מה היא צריכה להרשים? מה היא צריכה להרשים? מרגיש לי שפנרבכט, שעונה קודמת, כששרס הגיע, דיברנו על כמה, בניגוד למה שאנחנו מכירים משרס, זאת קבוצה התקפית, הם עשו שם תצוגות של 110 נקודות, העונה, זה מרגיש הרבה יותר כמו קבוצה של שרס ממה שאנחנו מכירים ממנו לפני. זאת ההגנה השנייה הכי טובה בליגה, אחרי של אלגריס, אגב. ובאמת אתה רואה כאילו איזה מין סיסטמטיות כזאת, שהיא לא נוצצת, אבל היא מביאה תוצאות. ובאמת, כשיש לך שחקן כ שבעיניי כבר אמרתי, ה-MVP עד עכשיו, והשחקן הכי מענה לצפייה ביורו-ליג, זה אני לא חושב שיש ספק, אז ברגע שיש לך את זה, גם מכת הפציעות המטורפת שנוחתת שם, וואלה, לא משפיע יותר מדי מבחינת uh, תוצאות. דייס, דייוויס, מה שמדהים בו, במשחק, ראיתי את המשחק נגד ג'אל גירס קובנה, הבן אדם שיחק לאורך כל המשחק בכל העמדות. הוא היה רכז, הוא היה שתיים, הוא היה שלוש, הוא ה-4, הוא היה 5 גם בסוף המשחק, וזה גם סוג של... אני רוצה להגיד יופי בקבוצה, אבל אם דברים פחות הולכים, אז אתה אומר שזה הדברים הפחות טובים, שפנרבכצ'ה פשוט לא משחקת עם שחקני פנים. הם משחקים... משחקת בלי רכז. לא, בלי רכז זה בסדר, כי בולדיאן עכשיו פצוע, גם כשאתה אומר בולדיאן משחק ולא רכז? הוא לא רכז. אוקיי, זה גם משהו אחר, אבל הם משחקים... לרוב, שהם טובים, הם בלי שחקני פנים. הם הביאו, הביאו את בובן, שבא בכל תרועה רמה, לא מספק את הסחוע, כמעט לא משחק. לא מקבל... כן, זה נכון. כנראה שהוא פשוט לא מסתדר. הוא היה נורא ואיום. כן כן, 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 שהוא משחק, הוא לא טוב, וכנראה שיש סיבה. בירץ' לא, לא מחובר, שנלי, לא יציב, לפעמים הוא נותן את הדקות הטובות שלו, אבל בסוף פנרבכת'ס סוגרים משחקים, משחקים צמודים, עם סמול בול, עם מלי בחמש, עם אס דיוויד בחמש. ואמרנו המון על נג'לס דייוויס, שחקן שהוא פשוט עושה הכל, הוא all around, הוא יכול לקחת את הכדור וליצור לפוסט-אפ מכדרור שהוא מוביל את ההתקפה, ליצור עם הפנים, לקחת, לעשות את הנקודות מהפעורים מהריבון התקפה, ובאמת הוא סוחב את הקבוצה על הגב. עוד מישהו שאני רוצה לציין בשבוע האחרון זה ג'אגרס, שבמשחק נגד ג'אלגיריס עשה כמה מהלכים אדירים. הזכיר קצת את לטביה. כן, ממש, הזכיר את האליפות העולם תחת בנקי. עשה כל מיני פננדרים יפים כאלה, לקח על עצמו ואמרנו אין רכז, אז הוא רכז טהור בהגדרה שלו ויש פה, יש לו צ'אנס שהוא יכול לקחת. אבל ו... אבל אנחנו ראינו אותו נפצע קצת לקראת הסיום, אבל לא נראה. ראיתי... כן, לא, לא נראה לי למה... משהו רציני. גם אני לא חושב, לא ראיתי עדיין פשוט התייחסות לזה כלשהי, חדשותית, אבל מקווה uh, בשביל שרס ובשביל ז'אגרס. ש... נראה אותי אם ים הדר היה בקבוצה הזאת עכשיו, במקום ג'אגרסטנטית. אתה יודע מה שחשבתי עליו כשראיתי את המשחק במחזור האחרון, שכאילו מדר עזב את פרטיזן, פתאום פרטיזן הייתה חייבת שחקן כמו מדר, מדר עוזר את פנרבחט, שפתאום פנרבחט שבכלל לא הזיק לה איזה מדר. אין לו מזל. ומדר בברן מינכן עכשיו לא באמת מוצא את עצמו. אני אתן לכם קונטרה, אני ממש לא מתרחש עם פנרבחט, שכל המשחקים שראיתי אותם היו... לא, לא התלהבתי מהם. לדעתי הוא היה עם 0.5 לא, ראשון. לא, זה ביירן. תלך, נגד כן. ביירן. סליחה, נגד ביירן. 0.5 ראשון, ואז פתאום, אתה יודע, נפתח לו הכל. מרגיש לי שהתוצאות שלהם קצת יותר טובות מאיך שהם משחקים. <אח> לא יודע, נכון <אח> שההגנה טובה, <אח> אבל יש יותר מדי שחקנים שלא לא מחוברים לאירוע. גם סקיילר מייז לא, לא בעניינים, דשון פייר לא בעניינים, ז'אגרס אמרתם עכשיו רק נכנס, ווילבקי נפצע, בולדווין נפצע, דבון הול, הוא בפועל הרכז, וגם נפצע, הוא הוא כן. והוא גם לא ב... הוא לא הוא לא פיור פוינט גארד. הפיור פוינט גארד היחיד שם זה ג'אגר. ג'אגר, בדיוק. אז משהו שם... לא יודע. <coughs> אני לא כל כך מתלהב מהם, אני לא חושב... אני יכול להיות שאני... כנראה שאני טועה, אבל אני לא רואה את זה ממשיך בקצב הזה, אני גם לא חושב שהם שמים במקום ראשון. הם יכולים להיות שזה לטובתם. ועוד משהו, גם בולדווין, גם קולסון, פציעות, לא פציעות, לא... זה לא זה עדיין, כלומר, <אכל> הגרסאות שלהם במכבי תל אביב, היו גרסאות הרבה <אכל> יותר טובות, <אכל> על בולדווין, בסדר, גם בונזי, אתה רואה אותו הרבה פעמים, את המהלכים שהלכו שה... לו במכבי תל אביב, את הפוסט-אפים האלה, ואת הדברים שהוא <אכל> היה עושה... הוא לא עושה את זה מספיק, אבל... בדיוק, הוא לא עושה את זה... <אכל> זה לא מגיע אליו מספיק. וגם כשהוא עושה את זה, <אכל> זה לא אותו... זה, הסתכלתי, אחוזים שלו מהשדה לא מרשימים בכלל, 31 אחוז זה 3. שמע, אני בגדול מסכים איתך לגבי היכולת של פנרבכצ'ה שקבוצה, כאילו זה חלק מבנייה של עונה כזה מרגיש לי, גם כשהיא לא טובה, היא מנצחת ויהיו לה עוד, אה, לה עוד משברים וכאלה, אבל כשאני מסתכל ברזולוציה, לקראת סוף עונה, כשהם יוכלו להתחבר באמת, כשהפצועים יחזרו, אז אני חושב שיש שם פוטנציאל גדול, שגם כשבערבים לא טובים שלהם, שזה הרבה, הם מוצאים את הדרך לנצח. מס, מסכים לגבי, כמו מכבי תל אביב? הפוך. מכבי טובה ומפסידה, <laughs> הם לא טובים והם מנצחים. אני מסכים, אבל עדיין... אני לא מתרשם מהם פשוט כן. ברמת כן. ה... לא, לא, הם לא כיפים לצפייה כל כך. אני מסכים איתך. בוא אתך. נמשיך לאחד הסיפורים הגדולים והיפים. שכן שהיו... כיפים לצפייה. שכיפים מאוד מאוד, מאוד. לצפייה, ואנחנו מרעיפים עליהם שבחים פרק אחר פרק, זה פריז, בסקטבול, שניצחה השבוע את ברצלונה בחוץ, ב-16 הפרש, בתצוגת רבע רביעי אדירה, אה, וניצחה בתחילת השבוע את ג'ל גריסקובנה בבית. שישה ניצחונות ברציפות, הקבוצה של תיאגו ספליטר, הצגה. מטורף. החמה ביורוליג, אני לא חושב שחשבנו שנגיד משהו כזה על פריז <laughs> בתחילת עונה וזה פשוט מדהים איך שהיא נכנסת למפעל הזה באמת עם שחקנים, כאילו יש לה כוכב על אחד שזה טי.ג'יי שורט וכל השחקנים מסביב בסוף, בסוף, בסוף שחקני רוטציה ברמת יורוליג במקרה הטוב להיראות ככה בצורה כל כך הם משחקים אותו דבר כבר כמו שהיה בשנה שעברה וזה מספיק טוב לרמת יורוליג וכל כך כיף לראות את זה כל כך כיף לראות את זה. אני אגיד את זה פעם אחר פעם, הקבוצה הזאת מרשימה אותי, נכון, התקפה יפה והתקפה זורמת, אבל תסתכלו על ההגנה שלהם. זה, זה, זה מוזר להגיד את זה על הקבוצות שתמיד רצות ומתקיפות ואוהבות להתפרע. הם, הם מסודרים בהגנה והם כל כך מתואמים, הרוטטות שלהם תמיד מתואמות, ואתה רואה אותם, אני אגיד את זה עוד פעם, הם רצים בהגנה. היופי בהגנה קבוצתית זה שכל אחד יודע שהוא צריך לצאת לקלוזאד ואין זריקה פנויה. אף שחקן שם לא לוקח זריקה פנויה, תמיד זה Uncontested. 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 תמיד סבכתי עם המילה הזאת. אני לא אגיד אותה פשוט, למה אני צריך להגיד אותה? זריקות עם מיד בפרצוף. והם פשוט רצים בהגנה, והחבר'ה מסביב, הצוות המסיעה שלהם תמיד מגיע, אם זה היפי ואם זה טייסון וורד, שהוא היה אדיר השבוע. אני זוכר שעוד הפועל רצו אותו בקיץ, ואני כאילו... גם הפועל ירושלים, כן. אני אומר בדיעבד, כאילו, חבל שלא התאבדו. ואמרנו, ההותרה של שחקן טריהנדרי קלאסי של פעם שלוש בעונה, אז גם השבוע הוא הופיע נגד ברצלונה, והיא קבוצה שפשוט כיף לראות. ספליטר לא מביא שם איזה שרן נכון, אמרנו, זו קבוצה של איסלו, והוא פשוט לא הורס. זו הגדולה שלו, זה לא פחות קשה. תשמע, תומאס איסלו מאמן עילוי, כאילו, אתה ראית, הוא בנה... בנה קבוצה משחקנים שהם נובדיז. כלומר, זה, זה התחיל בבואי, הוא המשיך לפריז, ואתה יודע, לבוא כ כמאמן חדש וצעיר, ולדעת לא לשנות, לדעת לא לשנות, זה... זו גדולה. זו גדולה, ואם אני, סתם דוגמא, דיברנו על הפועל ירושלים, אתה זוכר מה קרה לקאנצורי שנה שעברה? למ למה הוא קרס? כי הוא בא וניסה להכניס רעיונות חדשים לתוך סיסטם שעבד. כן. ופריז זה סיסטם שעובד, ובא מאמן חדש, ואתה יודע מה? לא רק שהוא לא שינה, הוא גם שיפר. הוא גם שיפר, כי אתה רואה, הם... הם הרי הם משחקים מדהים, כמו שהם שיחקו קאפ שהם קראו את היורו-קאפ שנה שעברה, והם עושים את זה ברמת יורוליג. Yeah. וזה באמת להוריד את הכובע, ועוד משהו, דיברתי על תדי לשאול קודם, עוד משהו קטן, הם, אני לא יודע אם פריז יהיו שנה, שנה, שנה הבאה ביורוליג, בגלל שהם, אתה יודע, על התקן הזה ביורוקאפ... אוי ואבוי ליורוליג, לתקן... אם הם לא יהיו. אוקיי. Okay. Okay. אם אלבה ברלין נשארים, ופריז לא, אני מוחה, עושה שביתות רעב. אתה מוזמן, כן, אתה מוזמן, יש לצערי <laughs> שלא עובדות, <laughs> אני לא יודע כמה מחאות זה משהו שעוזר. <laughs> אני לא יודע אם, אם, לא, אם אוף, הם יישארו באירו כן. אם הם עושים פלייאוף הם יישארו. אם הם לא עושים פלייאוף, אני לא יודע, כאילו, אלבה הם בחוזה, ווילרבן בחוזה. אלבה יש איזה דיבורים קצת <laughs> על... <laughs> על <laughs> אני מייבור... רוצה לראות את זה קורה. כן. אז, תשמע, יוצא טיג'ל שורץ לשוק. כן, <laughs> כן. ויכול להיות <laughs> שגם <laughs> <כמה> <laughs> אם נשארים, <laughs> הוא יוצא לשוק, <laughs> כי הוא יקבל נכון, הצעות uh, מדהימות. נכון, חבר. ואתה יודע, אם אני עוד פעם, שנייה, אני פרובינציאלי. שנה הבאה לישראל תהיה נציגה אחת ביורו לפחות, אולי שתיים, הלוואי ששתיים. הלוואי שמישהי מהם תגיד לו, בוא, כמה אתה רוצה, קח. זאת תחושה שאני מכיר מישהו שאוהב לעשות את הדברים האלה. תשמע... אבל לא יודע אם הוא יהיה ביורו שנה הבאה. אני לא יודע, אבל יש סיכוי, קיים סיכוי, קיים סיכוי. הוא שחקן ששווה לפתוח הכיס עבורו, אבל הלוואי שיבוא לישראל. ועוד נתון אחד על טיטרי שורץ, פריז, אתם יודעים איזה מקום היא ביורו באסיסטים למשחק? ת שלישי, רביעי, <laughs> אין לי מושג. מקום לפני אחרון. וואו. וואו. TG, למה זה מפתיע? כי טי.ג'יי שורטס הוא השני בליגה באסיסטים אחרי בלאט. ואם מסתכלים על אסיסטים כוללים, כן, אז כן, אני רואה את הכדור זז. הוא על שבע וחצי אסיסטים למשחק, אז אתה אומר כמה כבר קבוצה... טוב, <laughs> אני, האמת, ש... האמת שאני מבין למה, <laughs> כי הם רצים המון, ולפעמים זה <laughs> שחקן אחד שלוקח כדור בחמש שניות תפיסה. והכל כחסה. הוא עושה בהתקפה שלהם בסוף. כאילו, חמישים אחוז מהמהלכים מהמה ההתקפיים שלו זה פיק אנד רול שזה מהלכים שחקן הזה שמריץ הכי הרבה פיק אנד רולים ביורו וזה פשוט מראה איך הקבוצה הזאת באמת בנויה סביבו אבל לא בנויה סביבו שכמו כוכב שאנחנו רגילים שלוקח מלא בידודים ומלא מהלכים של, של חדירות ו, וראש בקיר אלא באמת כל הסיסטם ההתקפי פשוט בנוי סביב טי וזה מדהים לראות את זה עובד למרות שהיא אחרונה, לפני האחרונה בליגה באסיסטים, זה ממש לא מרגיש ככה. זה... אני מבין למה אמרת גם שהיא תהיה בגבוה. זהו, זה המון בגלל משחק הריצה שלהם, כי המון, הרבה שחקים, כאילו, תראה שורס פשוט לוקח את הכדור ועושה סל, אבל אם, אם היה נתון כזה שאומר כמות אסיסטים פר דקות במשחק המסודר, אז פריז זהו למעלה, כי אתה רואה במשחק המסודר את הכדור זז, ובאמת כן. הם משחקים קבוצתי ויפה מאוד. ומפה נעבור לקבוצה שהיא ניצחה בפלאור בלגר... בלאוג אני רוצה להתחיל עם, עם נתון שלפני המשחק נגד פריז. חשבתי עליך. ג'בארי פארקר. ג'בארי פארקר, אז רשמתי את זה גם בטוויטר. בעונה שעברה ביובלג עשה 11 משחקים עם מדד יעילות של 15 ומעלה, בכולם ברצלון הניצחה. עד המשחק נגד פרטיזן בתחילת השבוע הוא עשה שני משחקים עונה עם מדד 15 ומעלה, ברצלון הניצחה בשניהם. נגד פרטיזן עשה מדד 22 ברצלון הניצחה. <laughs> ביום שישי. עשיתי לו ניכוס מפואר עם הציוץ הזה, הוא עשה מדד יעילות של 19, והם עשוי לפריז. אז חבל בנושא הזה, אבל תשמע, עדיין זה אומר הרבה על התפקוד שלו ומה שהוא תורם לקבוצה. פאנצ'ר, נתייחס לזה כפאנצ'ר לברצלונה שיכול להיות מתוקן? פאנצ'ר לפאנתר. יפה מאוד. הייתי אומר. משחק ראשון בחד ספרתי אחרי 14 משחקי יורו רצופים, כולל סיום העונה הקודמת. כן, אני מניח שזה... זה פאנצ'ר, אבל עדיין עולים פה סימני שאלה למה קורה כשפאנת'ר לא מגיע, כי ברגע שלאפרו פצוע. מה קורה עם המחליף של לאפרו ביטול? ומחליף לא מתי מגיע. מתי הוא מגיע? אז באמת, הרבה נשקל... אני חושב שהם סומכים על נוניאס כאילו, והוא טוב, כן? אז השאלה אם נוניאס, בסדר, הוא עושה עונה טובה לעצמו, אבל האם הוא באמת יכול להיות שחקן מוביל בקבוצה שואפת לפיינל 4? אני... אתה אומר איזה סיפור דומה לרנדולף ואורד, שהוא צריך להיות שחקן 7-8-9 ולא מוביל ולא מחליף של הפרוביטול. אני גם לא חושב שהוא יהיה, אני מאמין שיגיע מחליף באיזשהו... שחקן. לא, אתה צריך עוד שחקן, גם אם הוא יהיה ממש טוב. אתה חסר לך שחקן משמעותי כמו לפרוביטול, אתה חייב. עוד מ עוד משהו על ברצאונו שנמשיך הלאה, נמשיך הלאה. קצרים אני חושב, לא? כן, כן. אז בואו נמשיך לקבוצות שניצחו את מכבי השבוע, פנטיאנקוס ואולימפיאקוס, שניהם במקומות השני והשלישי, סגרו שבוע מושלם כל אחת בשלה. עם מי תרצו להתחיל? אה, אולימפיאקוס. יאללה, תן. באולימפיאקוס, מה שהכי דיברתי על זה גם בפרק הקודם, מה שהכי מרשים אותי שם זה מולוטינוב, שפשוט כאילו מעולם לא נפצע, הדומיננטיות שלו מתחת לסלים. Uh, ממש מאיפה שהוא הפסיק לא בעונה הקודמת, איפה שהוא הפסיק בצייסקה. הוא הרבה יותר טוב ממה שהוא היה בעונה הקודמת באולימפיאקוס, והמשקל שלו בקבוצה הזאת כל כך גבוה. ארבעה משחקים אחרונים, בעיניי בעיקר בזכותו ובזכות פורניה, שבכושר פשוט אדיר. 94 נקודות, 94 נקודות, 94 נקודות ו95 נקודות. אז uh, כשקולים כל כך הרבה, קשה להפסיד, גם אם ההגנה שלהם uh, נראית כרגע בינונית מאוד, ו... ומעניין מאוד לראות... מה הולך לקרות עם הקבוצה הזאת? כי לא נראה לי שיש ספק בכלל שהתקרה שלה... לדעתי פיבוריטי? כן. פיבוריטי תזכות השנה ביורוליג? בעיניי לא מופרך בכלל. נגיד את האובייסט, שמע, וזנקוב, וואו. מה זה? הוא כדרר השנה? הוא לא מכדרר, נכון? הוא לא מכדרר. נכון, הוא נכנס לו את המשחק המפורסם של 24 נקודות בלי כדרור אחד במשחק. כאילו, הוא כל כך... אתה אומר, מה מיוחד באיש הזה? איך הוא כל כך טוב? מה הוא עושה מיוחד? אני לא מצליח להבין. והרבה פעמים, אתה יודע, כשהשחק יש לך איזשהו סימן שאלה לגביו, אם הוא יצליח... שמע, מה זה? אפס סימני שאלה. הוא כל הזמן במקום הנכון לריבונד התקפה, ולסיים את המתפרצות, ולקלוע את השלשות, והוא קולע אותן. <אח> וואו, איזה, איזה שחקן, ושמע, אין, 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 אין בסוף, זה לא... אין חרטות בדברים האלה. כשאתה בונה קבוצה עם כאלה שחקנים, בכזה תקציב, בכזה עומק, עזוב, קח את המשחק מול מכבי תל אביב, מי עלה בקצה הספסל? מוזס רייט. מוזס רייט, סנטר שלישי שלהם. שימו אותו במכבי תל אביב, הוא עושה סטר ראשון. כמעט בכל קבוצה, כמעט בכל קבוצה. כן, כן, נכון. מוזס רייט, שקיל מקיסיק, פתאום, אתה יודע, פתח את העונה נהדר, פתאום הוא בקצה הספסל. תומאס ווקאפ השנה, כאילו, הוא מוטי ארווסטי כזה. לא קולע, הוא כאילו, הוא למשימות הגנתיות ולמסירות, והוא... והכול הולך. לא מדבר בכלל על דורסי, ועל פטרושב, שהם אמרו לו, אוקיי, שא ברכה, ועל אלק פיטר, שהיה נהדר שנה שעברה. שמע, זה עומק כלומר, זה נתפס ברגע שאתה רואה כמה כסף שמו שם. אני לא מופתע, אני חושב... והם, בניגוד נגיד לפנר ברצ'ה, שדיברנו עליה קודם, משחקים כדורסל שיפה לראות בדקות שזה רץ להם וזורם להם, יפה לראות. אני מאוד אוהב את לוקה וילדוסה, אני חושב ש... עשה לו עוול שנה שעברה, תאמן, והוא שחקן... לא, הוא פשוט לא היה צריך אותו כל כך, כאילו... מה, הקרן נקרא קוסטס לוקאס? לא, אבל הוא שחק להם את הצורה. הוא שחק להם את הצורה, אתה רואה, גם השנה, אגב כיף לראות אותו את וילדוס, אני מת עליו, וכאילו, כיף לראות אותו מצליח באולימפיאקוס. באמת קבוצה מטורפת. אז בואו נעבור לצד השני של העיר באתונה. אני חושב שהשם הכי בולט, גם בעונה הזו וגם במשחקים האחרונים, זה קנדריק נאן. בשלושת המשחקים האחרונים כלא 20 נקודות ומעלה בכל משחק. הם ניצחו השבוע את וירטוס בולוניה בחוץ, וכמובן את מכבי תל אביב. הוא פשוט, הוא גם, הוא גם, הוא בין השחקנים הכי טובים ביבשת. הוא נותן עונה אדירה. Uh, וזה מרגיש שכל פעם שפנטקוס צריכה סל, הוא פשוט שם כדי לעשות אותו. והיופי בו הוא מאוד ורסטילי, הוא עושה את זה בכל מיני סיטואציות, הוא יכול לעשות את זה מקדרוג, גם בשלושה מקדרוג, סטאפ, כל בקים שלו, מחצי מרחק של הזריקות הכי קשות, באחוזים הכי נמוכים בדרך כלל, הוא יכול לחדור, אתה לא יודע איך הוא יסיים את המהלך שלו, והוא תמיד יפתיע אותך. והוא גם לא איזשהו סוליסט שאתה אומר, הוא פוגע לי בשטף הקבוצתי, כלומר, הכל מתחבר שם מהבחינה שלו. ובנוסף במשחק נגד בוליוניה שחקן שקצת uh, בעונה הזאת טיפה פחות בולט נגד בוליוניה קוסטס לוקאס מסר שבעה אסיסטים ב-29 דקות בלי לאבד פעם אחת שזה הנתון הכי מטורף מבחינתי ואני אומר אם קנריק נאן וקוסטס לוקאס יהיו בשיאם בנתניקוס uh, הולכים הכי רחוק שיש פעם נוספת. ריפיט. מעניין. כן, לא בהחלט uh, יכול לקרות ושאלה, שאלה אם סלוקאס באמת בסוף הגיל אמור לתת את שלו, זה אמור לקרות בשלב. אבל זה לא נראה ככה. זה לא נראה ככה, אבל אתה כן רואה חוסר יציבות, לפעמים זה גם לא תלוי בהכרח בוא, לפעמים כאילו לורנזו בראון מקבל קצת יותר דקות. ושזה יביאו את לורנזו. נכון, זה מוריד ממנו את העומס וזה טוב שכך. אבל באמת לקראת השלבים האחרים של העונה, אז זה באמת יימדד. מה, פנטינקוס, אתה יודע, באמת היה הרבה עומס שנה שעברה על שבעה שחקני רוטציה, נכון? הם השנה התחזקו בדיוק איפה שהם צריכים, את השחקן בעמדה שלוש, את אוסמן, את הרכז המחליף. שצריך להגיד, אוסמן לא כל כך בולט שזה היופי בקבוצה הזאת. נגד מכבי תל אביב הוא מצוין. נכון. אני אוהב את מה שהוא עושה, סטטיסטית הוא באמת לא מאוד משמעותי, אבל הוא נותן... ואתה יודע, אנחנו לא... אתם פועלות, הסתכלו בליגה, בליגה החבר'ה האלה מקבלים יותר דקות. נכון. וזה גם משמעותי. שתי קטנות על פנטינקוס, אתה יודע, מדברים על הרבה כוכבים והכל שם. תשמע, מה זהו, הוא קלע שם סל ניצחון, נקל לסוף, אדיר. אתה יודע, זה מהשחקנים האלה, דבק, הקלישה הזאת על דבק. כן, ואומרים, הוא בעיקר הגנה, אבל אתה רואה, הוא שלושה מכידור. שחקן עצום, underrated, בטירוף, underrated, בטירוף, והוא באמת נכס לקבוצה הזאת, ולגבי קנדרי קנאן, אני אפילו, אני אלך אפילו יותר חוק ממך, אני אגיד, אם נגיד עכשיו מפזרים את כל שחקני האירו ועושים על כולם דראפט מחדש, אני בוחר אותו בפריאה הראשונה. וואו. מבחינתי השחקן הכי טוב זה סיום הדיון נראה לי. כן, טוב. לא יהיה יותר טוב. אז... סליחה עם המאזין וייד בולדווין, שישמע את זה וירד לו דם מהאוזניים. מאזין קבוע, אני יודע. אמרתי. טוב, אז מקבוצות שכיכברו בשבוע האחרון, בואו נעבור לסיפורים שהם קצת יותר מאכזבים בעונה הזאת. נתחיל מהסיפור הכי גדול ברמת האכזבה. ריאל מדריד נמצאת במקום ה-11 עם ארבעה ניצחונות, ואני רוצה לפתוח לכם, לפתוח את הדיון עם נתון של עודד סלע, שהרא לווייסברג שיתף. זאת הפתיחה הגרועה, הכי גרועה של ריאל ב-27 השנים האחרונות ביורוליג. היא ספגה את הפסדה השישי לאחר עשרה מחזורים. הפעם האחרונה שהפתיחה הייתה יותר גרועה, כאילו הכי פחות גרועה, הייתה ב-2018 עם שישה הפסדים לאחר 11 מחזורים. מה קרה בסוף אותה עונה? 2018? זה... היא זכתה ביורוליג. עם לוקה? עם לוקה. דונצ'יץ'. אה, 2017 זה היה פנרבכצ'ה, נכון. אז אני אומר, איך אני מסגר את הדיון הזה? פתיחה לא טובה לריאל, לא טובה בכלל, אבל ראינו, ריאל זה קבוצה וזה מועדון, שכשהוא לוקח את עצמו בידיים, וכשכולם מתכנסים שם לכדי יחידה אחת, הם יכולים להתעלות על עצמם. יש כל מיני, אני לא יודע אם רכשים במדריד, אבל אני אומר, כאילו, שומע, הוא צ'וסמטאו, מה איתו, החבל ארוך, קצר, לא... כאילו... כאן במסדרונות אתה שומע. אני לא יודע אם במסדרונות, באופן כללי. אז אני רוצה לשאול אתכם... מה אתם חושבים על הקבוצה הזאת, והאם אתם חושבים שמעמדו של תשוס מטו צריך להיות מעורער? אני חושב ש... קודם כל, עושה רושם שמה שקרה לה בקיץ, אמנם זה, אתם יודעים, קוזר רודי וכל ה... כאילו, זה אמנם לא מאוד משמעותי מבחינת וצ ה... וצ'אצ'ו. וצ'אצ'ו לא, אני אומר כאילו, מדבר עליהם כמקשה אחת, כל הווטרנים שעזבו. זה אמנם לא פגיעה מקצועית יותר מדי קשה מבחינת מה שקורה על המגרש, אבל עושה רושם שברגעים כאלה זה בדיוק מה שאתה צריך, זה בדי שימנעו קצת, אתם יודעים, שומעים, שומעים את אלזוניה מדבר, הם אה, הלכו לך על צ'וסמטאו מתחילת העונה, כל מיני סינקים שלו, צ'וסמטאו עונה לו, לא, לא יודע, מרגיש לי שמשהו שם באמת פשוט לא מלוכד כקבוצה, וזה בדיוק כנראה ההשפעה הכי, גבו, הכי גדולה של החבר'ה האלה. אה, ואני חושב שלגבי צ'וסמטאו, כן, אני חושב שצריכה לעלות שאלה בנוגע להאם זה הבן אדם הנכון להחזיק את זה. ברגע מי שאני יכול להחליף לא אותו? לא? לא באמת, יש איזה... סקריולו? כן, זה סקריולו זה לדעתי המאמן שלא כל כך מתאים לזה. אני לא יודע אם הוא מתאים לקבוצה, אני מדבר מבחינת פול של שמות זמינים כרגע. היה איתו דיספורט. היה איתו דיספורט. וכרגע סקריולו זה כאילו המאמן, אני חושב, יש מאמן יותר בכיר ממנו שנמצא בחוץ? אני לא יודע אם בכיר זה מישהו שמריאל צריכה... היא צריכה מישהו שידע... ללכד את החבר'ה הזה, כמו שאמרת, אני לא יודע אם סקריו לא יכול להיות, אני לא יודע. אני רק רוצה להגיד, בהפסד לאנדולו הביתי, היא כלה 64 נקודות, כשברבע הראשון היא כלה 6 נקודות בבית. ובכדורסל באמת, כל כך, אם דיברנו על פנטינקוס שמערבת שם את כולם, אז המונה לזוניה, שזרק 17 זריקות מהשדה. הוא בלתי נסבל לזוניה. נכון, הוא בעונה דבר... כשחקן או כאדם? יש כשחקן. זה יכול להיות שזה חופף, אני לא בטוח, אבל <laughs> כשחקן <laughs> כרגע. ובאמת, יש שם ריכוזיות שהיא היא, היא פשוט בלתי נשלטת, ונכון, פצוע... יש להם נסיבות מקלות. אני, אני בצד שחושב שצריך לתת לצ'וס מטות הזמן, ובסוף הקבוצה הזאת תתעלה ותשתפר, אין לי ספק בכך, והפצועים יחזרו, פליז פצוע, מוסה פצוע, גרובה פצוע. הקבוצה הזאת עדיין לא... מרגישה שהיא לא שיחקה בסגל המלא שלה כמעט כל העונה, וכשהיא תשחק היא תהיה יותר טובה, אבל כרגע זה נראה רע מאוד. וצריך לחכות ולראות שהפצועים יחזרו ולראות האם זה משתפר. כן, גם רציתי להגיד על הפצועים, שאתה יודע, זו נחלת, גם לקבוצות כמו ריאל מדרידה, בניגוד למכבי תל אביב לצורך העניין, או לא בניגוד, כמו מכבי תל אביב, גם לקבוצות כמו ריאל פציעות כאלה זה משהו שהוא ממש מקל בגלגלים, ספציפית גם מוסה, שהוא כאילו סוג של go to guy, כן. כשהוא על הפרקט. ועוד שם שלא הזכרנו זה טוורס, שהוא, תשמעו, הוא כבר לא ילד, הוא בירידה. הם שחררו את פ נכון, הביאו את איבאקה במקום, איבאקה בסדר, אבל בוא נגיד על הרף התחתון שלה בסדר. וכשטוורס הוא לא כמו שהוא היה, בשנים שהוא היה הסנטר הכי טוב באירופה, אז זה גם משהו שאחת הסיבות לירידה שלהם. מילה על הנדולו שניצחה את המשחק נגד ריאל מדריד. כן, כן, אני חייב, אני חייב להיכנס באזוניה, לא יכול עם זה, לא יכול עם זה. בתחילת דיברנו על זה, אבוסלו עוזב, לאזוניה יהיה יותר מקום, עכשיו מוסא נפצע, אמרנו לאזוניה יותר מקום. ובאמת יש לו יותר מקום, אבל הוא משחק כל כ כל כך מטומטם, אני מתאר, <laughs> באמת, הוא פשוט מרים זריקות שאתה אומר... לא <laughs> אוכל להיות עדין יותר. מה זה הדבר הזה? 29% ל-3? וזה לא מונע ממנו לקחת שבע שלשות למשחק. שלשות רעות, אז כאילו... בחייאת. זהו, תמשיך. הנדולו? כן, תן, תן איזה מילה. הנדולו, הנדול. אני מאוד אוהב אותם. אני חושב שכאילו העונה, דאריס תומסון גם נכנס לעניינים. והגיע הזמן. הגיע הזמן, אנוארה מסתמן כשחקן שיכול להיות משמעותי ביורליג, למרות שפתח עונה על הפנים. ופה אריה ואוטורו נותנים להם שם איזשהו אה, סט יכולות אה, מאוד נחמד בעמדה חמש אה, וזאת קבוצה שיכולה ללכת, אה, יכולה להפתיע, זה מצחיק להגיד להפתיע על הנדולו שהפתיע לרעה כל כן. השנים האחרונות אבל להפתיע לטובה העונה. בוא נלך לעוד סיפור שהוא מבחינתי סיפור עצום, אה, הוא אמנם עצום פחות ברמת היורוליג אבל יש מאמן על הקווים, פרטיזם בלגרד מאמן על הקווים הכי מותר בהיסטוריה ודיברנו על פריז עם מאמן שנה ראשונה ביורו שעושים שישה ניצחונות ברציפות, אז מהצד השני, המאמן הכי מעוטר בהיסטוריה של היורו עם שישה הפסדים ברציפות, כמה אירוני זה יכול להיות. מאזן זהה 2-8 שלילי כמו וירטוס ואלבא ברלין. אם זה לא היה ג'ליקו ברדוביץ', זה כבר אה, ברמות של פיטורים, אין לי ספק בכך, אבל הקבוצה הזאת הולחמה מאפס, אמרנו, 13 אה, חלקים חדשים הגיעו בקיץ, שעל הנייר הייתה נראית כמו קבוצה שאם היא מתחברת היא טובה. אבל היא פשוט לא מתחברת, והפסידה בשבוע הזה למילאנו בבית, שהפסד באמת, שהמשחק כבר היה בידיים שלה, וזה פשוט נראה רע. כן, אתה לא רואה את המשמעת שיש בדרך כלל בקבוצות של ג'לק, או בעיקר, כאילו, אתה רואה מין משחק מפוזר כזה, אין באמת איזושהי שיטתיות. שוב, אפשר להבין כי זו באמת קבוצה שנבנתה כולם חדשים, כאילו זה, יכולנו קצת לצפות את זה, אבל אני לא חושב שציפינו שזה יהיה עד כדי כך, שפרטזן הפכה לקבוצה תחתית. אז... עוד משהו לגבי פרטיזן, אתה יודע, תמיד לא ברדוביץ', גם בפרטיזן הקודמת, היו לו כאלה, גם שחקנים מקומיים, אוקיי? את ה... כל האלקסות אברמוביצ'ים, אבל גם חבר'ה האמריקאים, שהם היו עם אוריינטציה אירופית, כזה, אם זה... פנטרלי דיי. רק לי דיי, קווין פנטר, ג'נס סנאנלי. הה... השנה, זאת קבוצה שהיא הר... מבוססת הרבה... על אמריקאים שהם אמריקאים, שהם מבוססים כדורסל אמריקאי כזה, סטרלינג בראון, לילי קינה שהוא אומנם אירופי אבל אתה יודע, הוא שחקן NBA בשנים האחרונות. וגם פה קושבסקי שהוא כאילו אירופי, נכון, כאילו אין, משהו כאילו, ובגלל זה מי שמאוד מאכזב אותי זה מרינקוביץ', שאתה יודע, הייתי בטוח שהוא... הייתי בטוח, זו ההחתמה הכי אני, באופן אישי הכי, ממש התרשמתי מההחתמה שלו. אמרתי, טוב, וואלה, הוא גם מגיע לפרטיזן ובלגרד וזה, וס, ושחקן עם כליאה מטורפת. וזה לא, זה לא זה. כן. ואני לא יודע, יכול להיות שהתיאוריה הזאת היא משוללת כל קשר למציאות, אבל זה מה שמרגיש לי, שמשהו, כאילו, היא חסרת זהות כזאת. נכון. פרטיזן בלגרד. השחקן היחיד שאני באמת מרגיש לי, שיש לו קשר, חוץ ממרינקוביץ', שהיה בפרטיזן כבר, ו... הוא הבן אדם שלהם שם, שיש לו קשר לקבוצה הזאת מבחינת זהות באמת, ומבחינת חיבור לקהל, למה שקורה שם, לאווירה, זה טייריק ג'ונס. חוץ ממנו... אייריק, לא, קר... טייריק ג'ונס, לא קריק, טייריק. טייריק ג'ונס. אה, שהוא חי... סכסנטר כזה שחי מהקהל, הקהל חי ממנו, אתלט מתפוצץ, אז זה אחלה. חוץ מזה, באמת, אה, בעייתי מאוד מה שקורה שם. בואו נלך לנסיים עם הבטן של הטבלה, אה, קבוצות עם מאזן זה של חמישה ניצחונות, של שיש, סליחה, של... אה, שישה ניצחונות וארבעה הפסדים, שאני טועה, נכון, מונקו, אנדולו וג'לגרס, אנדולו דיברנו, מונקו בשבוע האחרון מנצחת בבסקוניה, ומה היא עשתה לפני כן, אני כבר לא זוכר מכל המשחקים. הפסידה לכוכב, הפסידה לכוכב בביתה. יש איזה משהו שאפשר לחדש על הקבוצה הזאת, או שזה נגיד כל פעם מייק ג'יימס וחברים? זה, כרגע זה מייק ג'יימס וחברים. אני חושב שצריך פש... לראות מה קורה שם עם אלפה דיאלו, שאומנם נושא עונה אדירה, אני חושב שמגיע לו יותר משקל בהתקפה. במיוחד ש... ש... אתה יודע, מייק ג'יימס הוא אחלה והכל, לא יזיק לו להוריד קצת רגל מהגז ולתת לאחרים גם להיכנס לעניינים, או קובה בעונה מעולה, אבל בואו נראה מה קורה שם. פאפיאניס קצת נרגע. הם צריכים, הם צריכים עוד מישהו ש... שיביא לשם תרומה. עוד משהו על מונקו, שנעבור לג'לגיריס? קבוצה שעממת כזאת העונה, נכון. ועשים אותי. כן. כן. הייתי במונקו לפני, מה זה, לפני שנתיים, זוכר ש... כשהיית בחלל. כן, כשדיברתי שדיבר... <laughs> <laughs> עם כמה חבר'ה שם מקומיים, <laughs> אמרתי להם, תגידו, מה... מה הסיפור עם הקבוצה <laughs> אמרו לי, כן, אתה יודע, לא... נראה שלא מרוצים מהמאמן, וכאילו, עוד רגע וכבר מחליפים אותו, ואיכשהו עדיין שם. כי הוא ומייק ג'מס הם... בדיוק, זה כנראה... הוא מחזיק אותו, כן. זה כנראה הסוד. אבל כן, כאילו, הם מבאסים כאלה, לא יודע איך להסביר, גם כשהם, כאילו, לא יודע. קבוצה שקשה להתחבר אליה. כן, אבל צריך גם להגיד, סשהו ברודוביץ' עושה שם עבודה טובה. עבודה טובה מאוד, נכון. הוא מביא תוצאות. זכותו ייאמר. ראינו, נשווה אותם לקבוצה השנייה מצרפת, לפריז, זה כאילו Okay. מי אתה יותר נהנה לראות, בעד מי אתה אינסטינקטיבית יותר רוצה שינצח. Okay. בוא ניתן כמה מילים על ג'אגי ריסקובנה שנמצאת באותו המאזן, הפסידה אה, השבוע פעמיים לפריז בחוץ ולפנרבחצ'ה בבית, הפסד הבית הראשון של העונה. ואני רוצה לדבר על לוני ווקר שהגיע לקבוצה, פתח את העונה, ב... נכון? בשני משחקים מזעזעים, הוא משחק אחד מזעזע? משחק ראשון 0 מ-8 מהשדה ב-14 דקות. מדד מינוס 9. כן, המשחק אחרון היה... זהו, אז אני אומר, במשחק הראשון גם היה לו טוב וכפה אה, על עצמו Uh, ובמשחק האחרון, <laughs> כשנרווחת שדווקא היה בסדר גמור, ואני רוצה להגיד, שלח לי הודעה בטוויטר, בחור בשם איתמר, ששאל אותי האם ההגעה של לוני ווקר השפיעה על הקבוצה לרעה וקצת שיבשה את השטף הקבוצתי שלה. Mm -hmm. אז אתה רוצה לענות? אז שני... אני עניתי לו שאני חושב ש... שעוד מוקדם לשפוט, כי הוא שאל אותי זה אחרי שני המשחקים החלשים yeah. שלה, ובוא נראה איך הוא יתקלם בהמשך, כי בסוף זה שחקן שצריך את זמן ההתקלמות שלו, uh, ואי אפשר לקשר את ההפסדים באופן ישיר אל אבל זה ברור לכולם שהוא קצת משפיע. אני חושב שיש לזה משקל גדול, כאילו כשהוא מתאקלם אז זה יכול להשפיע לרעה, אני לא יודע איך זה יראה בהמשך, אבל כרגע אתה רואה פשוט שהוא נכנס לאיזה מערכת שהוא צריך להתרגל אליה, סילבון פרנסיסקו נפגע מזה מאוד, דרך אגב. וגם קבוצת הפאנטזי שלי נפגעה מזה מאוד, שסילבון פרנסיסקו מוביל אותה. אז לוני ווקר אתה יודע, אתה רואה פתאום פוזיישנים של בידוד עליו, אתה רואה אותו עולה לפולאפים שלוש, זה מה שאנחנו לרוב לא רואים מז'אלגריס Uh, אבל מה שאפשר לראות בצד השני של המגרש זה שהוא משקיע מאוד בהגנה, הוא יוצא חזק לקלוזוטים, מצליח uh, להיות uh, משמעותי בכל מיני אינטרספצ'נים וחטיפות, אז uh, רואים שהוא מאוד מחויב שם, אני חושב שהוא יהיה בסדר בסך הכל. אני באופן אישי חולה על ז'אלגריס, בלי לוני לא ווקר, בלי לוני לא ווקר, הם כאילו, אם דיברנו קודם על פרטיזן, ז'אלגריס היא קבוצה שהיא מנצחת רק, רק בזכות הזהות. כן. כאילו היא ניצחה משחקים, בעיקר בבית. עם, לא עם ה... בלי לא עם החבר'ה, לא עם מיטשל או ווקר או וואטאבר, עם אולנובה, עם בוטקוויצ'וס, ועם כל החבר'ה האלה שבואים. סילבידיס. ופרנסיסקו שהוא אדיר. אבל לפרנסיסקו יש לנו משחקים שהוא מחרב. נכון, נכון, נכון. בתקופה האחרונה בעיקר. בטוטל הוא בסדר, אבל כן, תשמע, ז'אגריס, לדעתי... אתה חושב שהיא תעשה פליין? כן. מסוגלת? מסוגלת, היא תעשה. אם אתה, שוב, סוכן כישרון, היא אחת הקבוצות הכי פחות מוכשרות ביורוליג, אבל משהו בקסם הזה. גם טרין קרי. בדיוק, וטרין קרי שיודע, מצליח להוציא מהקבוצה הזאת יותר ממה שהיא שווה, ושוב, הוא עושה את זה כמעט בלי זרים. אתה יודע, לוני ווקר עכשיו מגיע, רייטה, מתקלן לא טוב, מיטשל. לא מי יודע מה. על הפאנל. בריין דנסטון הוא שמה כ... חוץ משר הניצחון לא עשה כלום. נכון, הוא עשה ניצחון... אבל זהו, הוא לא... כוכב, סליחה, כוכב. הוא לא... הוא לא יותר מדי דומיננטי, כלומר, סמיילאגיץ' ובירוטיס יותר דומיננטי ממנו, בתוך כדי המשחקים. אז אני מתעלם, אני מקווה שהם יצליחו, וזה ממש משמח לראות אותם מצליחים. יפה, אז בואו נעבור לדברים החשובים באמת. סער שוהם ייתן לנו פה, יחליף את עמית ניר, ייכנס לנעריו הגדולות. לא פשוט. בפינ טוב, אז השבוע זה היה שבוע של אדם אחד בליגה שלנו. קוראים לו מתן רמיאל. וואו. עם הקבוצה שלו real deal. <laughs> uh, הוא לקח את המחזור השבועי 209 נקודות, בוא נראה מי היה לו, קפטן וזנקוב, מלדון, אדוארדס, ספניולו, בוקר, פטרושב וגורדי הרברט על הקווים, זה מי שהביאו לו את, ה, את הנקודות. Uh, והוא נמצא כעת במקום הראשון בליגה שלנו, עם 1508 נקודות. מרחק 19 נקודות מהמקום השני, אז באמת, מתן, כל הכבוד לך, תמשיך לתת בראש. יפה מאוד. אז כאן אנחנו מסיימים. תודה רבה, שר שוהם. תודה רבה, וואו, לא רגיל לעשות את זה בכזה קלב. בוא, בוא נגיד תודה לעומרי מנה, ואז נחזור אליך. תודה רבה לעומרי מנה. תודה עם... רבה לך. עמית כיף שאתה פה. חברים יקרים. לך תודה, תודה רבה, זהו, עכשיו אני מרגיש בנוח, ונודה גם לערד ירושלמי על ההפקה, העריכה. ולגיא אידלסון, הסטאז'ר. ולגיא אידלסון. גיא אידלסון, זה שם חדש פה בפודקאסט, נשמע אותו עוד הרבה. אז תודה לכם על החברות, ההפקה, העריכה, כל הדברים הטובים שאתם עושים. יפה מאוד, אנחנו מזמינים אתכם להאזין לעוד כל הפודקאסטים של ערוץ הספורט. אה, בו... אני חושב שהאנליסטים לא אמרנו אף פעם, וזה זמן טוב להגיד. אה, אנליסטים, ביתר, מכבי חיפה, אולי, מה, תן מה, לי באוזן את כל הקבוצה. באר שבע ומכבי תל אביב. אנחנו מקליטים, ומי שהקליטו לפנינו זה האנליסטים של ביתר, ומי שישב במקום של מנהים זה לא אח דודו אהרון. האגדי. אז האנליסטים כמובן, ושלושת האריות. עולים לרגל. ושכחתי משהו ארד? ספיק אנד רול. הנושא המקמיץ. הנושא המקמיץ, פיק אנד רול, ועוד כהנה וכהנה. לא חסר. אוהבים אתכם, תנו בראש, יאללה ביי.